היום אני רוצה לשתף אתכם במסע שלי, ובמה שאני יכולה להציע לכם. עם ניסיון שלי של 12.5 שנים בתחום הבריאות, אני מבינה לעומק מה זה להיות בצד של המתרס. גם אני הייתי אישה חולה, וכשחוויתי את הכאב הזה, הבנתי כמה חשוב לדאוג לבריאות שלנו. בזמן שלי בבריאות, הצלחתי להוריד גם 48 קילוגרם במשקל, בדרך בריאה ונכונה. זה לא היה קל, אבל אני כאן כדי להוכיח לכם שזה אפשרי ונגיש לכולם. במהלך השנים למדתי המון על תזונה נכונה, כושר ואורח חיים בריא, ועל זה אני רוצה לשתף את הידע הזה איתכם. כי אני מאמינה שכולנו יכולים לשנות את החיים שלנו בכוח רצון ותמיכה נכונה. לכן אני פה כדי להדריך אתכם בתהליך ולספק לכם את כל הכלים הנדרשים ולהקשיב לצרכים שלכם. יחס אישי הוא אחד מהערכים המרכזיים שלי. כשאתם מתקדמים, אני איתכם בכל שלב. אם אתם מוכנים להתחיל את המסע שלכם לבריאות טובה יותר, אני כאן. אני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר, ובואו נגלה ביחד את הדרך לבריאות ואושר. מה אתם אומרים? יאללה, קדימה, אני פה מחכה לכם. באהבה.